בעל עסק יקר, אם אתה רואה את זה, כנראה שזה בשבילך. ולא, זאת לא פרסומת. תן לי להציג את עצמי רגע. שמי עומר, אני חלק מהצמד דיפ טריפ, אנחנו יוצרים מוזיקה ודי-ג'יים מזה בערך כ-8 שנים. וגם עולמנו התהפך בזמן האחרון, כמי ששמתם לב, עולמם של כל העולם בערך התהפך. אבל, כמו שהפכתם את הטלפון כדי לראות אותי יותר טוב, ככה אתם גם יכולים להפוך את העולם שלכם, כדי להפוך את העסק שלכם ליותר טוב, יותר מרוויח ויותר מצליח. ויש לי דבר אחד להגיד לכם, בעלי עסקים יקרים שלי, אל תיתנו למשבר לשבור אתכם, אל תוותרו. המשבר הזה לא נועד לשבור אתכם, בואי נגיד ככה, הוא נועד לאפס אתכם ולגרום לכם לחשב מסלול מחדש. המטרה שלנו, לצאת מהתקופה החזקים יותר, יותר חזקים ממה שהיינו לפני. תחשבו על מה שלא עשיתם כל הזמן הזה כשעבדתם והכל היה רגיל, תחשבו על כל מה שלא עשיתם, כי לא היה לכם זמן, כי אין מה לעשות, לנהל עסק ולהחזיק עסק זה לא מצריך המון המון זמן. וכן, יש דברים קטנים שהם בעצם גדולים, אבל לא שמים לב אליהם ושוכחים מהם ולא עובדים כמו שצריך כדי לעשות אותם. אז כל מה שדחיתם, שבו ותעשו. תציעו את השירותים שלכם, שמרו על קשר עם לקוחות, תנו תשומת לב לנכסים הדיגיטליים, תגדילו אותם, תצאו מהמשבר הזה צעד אחד יותר מהמתחרים. תחשבו שכל העניין הזה ייגמר, אתם תהיו לפני כולם. אנחנו אישית התייעצנו עם היועץ שלנו, גיא נווה, בתחילת המשבר, וגם הוא הביא לנו כל מיני רעיונות שיכולנו ליישם בעצמנו, דברים שלא עשינו קודם כי לא היה לנו זמן אליהם, אבל עכשיו יש לנו הרבה יותר זמן להתפנות אליהם. לדוגמה, העברת שיעורים אונליין, העברת שיעורי תקלוט, לדוגמה. זה אחלה רעיון, אנחנו ממש עושים את זה, ואנשים מתעניינים ורואים, וזה מגדיל את החשיפה שלנו, זה מגדיל את השם שלנו, וזה רק דוגמה אחת. אנחנו גם יוצרים המון מוזיקה עכשיו לשחרור עתידי, כי עכשיו יש לנו את הזמן לזה. אז תחשבו מה אתם יכולים לעשות. תחשבו כל דבר, תחפשו כל דבר שיכול לגרום לעסק שלכם להפוך מקטן לגדול, ולהגדיל אותו על המפה, ולהגדיל אותו בעולם, ולהגדיל אותו בכל הנכסים הדיגיטליים, שזה הדבר הכי חשוב כרגע בתקופת הקורונה. תודה, ורק בריאות לכולם. תודה רבה.